הפנוי לאהבה. כתבה ריקי זקן. תמיד אני פנוי לאהבה. תמיד פנוי לחיבוק טוב, כזה כמו של דוב. תמיד אני פנוי לאהוב, לתת נשיקה, לקבל נשיקה בחזרה, ואפילו שתיים, על שתי עלי חיים. תמיד אני פנוי לנשיקותיים. אני פנוי לאהוב עד בלי די, עד השמיים. תמיד אני פנוי לאהבה, לצחוק מתגלגל, גודל ומתגלגל. תמיד אני פנוי לצחוק טוב, שלי ושל מישהו קרוב.